שלום לכולם וברוכים הבאים לישראל. הגענו לארץ ישראל, נחתנו בנמל התעופה בן גוריון. ועכשיו אנחנו מגיעים אל הקיבוץ. בקיבוץ יש לנו פרות וטרקטורים. אנחנו ממשיכים דרומה. נוסעים על כביש החוף עד שמגיעים לתל אביב. הגענו לתל אביב. שלום לתל אביב. שימו לב על החוף בתל אביב. יושבים, משתזפים בשמש ונחים. ושימו לב, העיר תל אביב. יש לנו כאן את מגדלי עזריאלי ואת כיכר דיזנגוף. יש לנו את בימת הבימה, שהיא התיאטרון הלאומי של ישראל. שוק הכרמל, שוק נחלת בנימין. וממשיכים דרומה. מגיעים לעיר הקודש, ירושלים. ירושלים, זה יופי. בדרך נסענו ברכבת. צ'ו צ'ו! והנה אנחנו מגיעים אל הכותל המערבי. ומכאן הישר אל בית המקדש. בעזרת השם, בירושלים הבנויה. ועוד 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 דרומה, הגענו לאילת, העיר הכי דרומית בישראל. העיר אילת שידועה בחופים היפים שלה ובצלילה המהממת שאפשר לעשות בה דגים נפלאים. יש אלמוגים והמון מה לראות. ברוכים הבאים לאילת. פורים שמח! ביי!